שלום חברים, זהו ה-Zero SRF, אופנוע חשמלי לחלוטין. זה המנוע, 82 קילוואט. כפי שאתם רואים, אין מנוע, זה מתקן שנקרא בשפת ה-Zero ספק כוח, מכיל את הסוללות וכל המערכת הטעינה. כמו שאתם רואים, אין שרשרת, יש רצועה, יש כאילו מיכל דלק שלמעשה הוא תא מטען. כמו שאתם רואים, נראה כמו אופנוע רגיל לחלוטין. יש ABS, פנס קדמי, אור גבוה, אור רגיל, הכל לדים, המאורטטים לא לדים, פנס אחורי, יחידה שלמה לדים. בואו נראה מה יש כאן. כאן זה הפתח טעינה, זה שקע דגם אמריקאי. בואו נראה את התא, הנה יש פה פתח. מקום לכבל טעינה, למעשה זה ממיר מ-220 למתח DC של 110 וולט. יש פה כפתור שאפשר לשנות את המודים של הטעינה למהירים יותר ולאיטיים. תכלס אפשר להטעין משקע של 10 אמפר בבית, אבל מומלץ 16. יש לנו כאן, בואו נפעיל אותו. לוח שעונים מראה כמה קילומטר נשאר, 115. מראה טמפרטורה של סוללה, של מנוע, כמה אחוז סוללה נשאר וכמה קילומטר נסעתי סך הכל. חדש לחלוטין, 100 קילומטר. יש חימום לידיות, כרגע מופעל, ניצלתי אותו, היה ממש קר וזה עובד כמו ב-BMW'ים. אפילו קרוז קונטרול יש פה, בזמן נסיעה לוחצים על זה, הוא פשוט נועל את המהירות ושומר עליה. אין אפשרות להגדיל את המהירות בפלוס ומינוס, פשוט אם רוצים מהירות חדשה צריך לנתק ולהפעיל מחדש. זה האנג'ן קיל, מיועד נגד ארסים שלא יוציאו יד ברמזור ויסובבו לך את הידית ויקפיצו לך את האופנוע. מבחינת טווחי נסיעה יש פה מודים, יש מוד אקונומי, יש מוד ספורט וסטריט. אם נוסעים באקונומי, טווח הנסיעה יכול להיות 150 או אפילו 200 קילומטר. נוסעים בספורט, זה מאוד תלוי כמה גז נותנים, יכול להגיע אפילו לפחות מ-100. זמן טעינה, שעתיים טעינה מהירה, 4 שעות טעינה איטית, או אפילו קצת יותר אם בוחרים זרם יותר נמוך לטעינה. טוב, זה הכל.